בעזרת השם, נתחיל היום מבראשית. אז בתוך הספרים, התורות של רבנו, המעשה מעבדת בת מלך זה אחד ההתחלות. וכמה וכמה פעמים למדנו את זה בעבר, זה היה תמיד אחרי החגים. כי הכל הולך, חז"ל אומרים, הכל הולך אחרי ההתחלה. שמעתי דבר מאוד מעניין. שואלים שאלה בספר יונה, שקוראים אותו כידוע במנחה של יום הכיפורים, מובן שם כל הסיפור של יונה, סיפור ידוע, אבל אם מתבוננים, יש שם כמה נקודות לא מובנות. הקדוש ברוך הוא שלח את יונה הנביא להתרות ולהזהיר את נינווה, שאם הם לא, הם לא, הם לא, הם לא חוזרים בתשובה, אז הוא הופך את נינווה. ויונה יודע שהתוכחה שלו תתקבל, ועל כן הוא לא מעוניין ללכת. הוא לא מעוניין ללכת, וידוע, הסיפור הידוע עם הלוויתן שבלה אותו, עד שהוא בעצם קפה עליו אר כגיגית, הקדוש ברוך הוא על יונה, שילך להתרות בנינווה. יש פה כמה שאלות. שאלה ראשונה, אנחנו לא מצאנו בספרי הנביאים, שהנביאים נשלחים ללכת להתרות בגויים. גויים רשעים, לא זה, עובדי עבודה זרה, כל מה שהיה שם. אז הקדוש ברוך הוא לא שולח נביא במיוחד לנסוע עד למדינה של הגויים כדי להתרות בהם. נלווה זה של גויים? זה גויים, כן. נלווה זה של גויים. לכאורה זה לא מובן הנקודה הזאת. הדבר הנוסף, יונה יודע שהתוכחה תתקבל. לכן הוא לא רוצה ללכת. למה? מה הסיבה? אז על זה חז"ל אומרים שיונה לא רצה ללכת, כי הוא ידע שהם ישמעו לתוכחה שלו. איך הוא ידע? מה? תכף. הוא ידע שהם... שנייה. הוא ידע שהם ישמעו לתוכחה שלו, והוא חשש מאוד שזה יעורר קטרוג על עם ישראל. הנה גויים שומעים, ועם ישראל לא שומע. אז לכן הוא לא רצה. אז הוא לא רצה ללכת בשביל עם ישראל. אבל מה העניין של הקדוש ברוך הוא? כל כך הוא מקפיד על זה שילכו להוכיח אותם. למעשה, מה שקרה, כשיונה ברח, באונייה הוא ברח, ואז התחילה סערה בים, והוא אמר, כל אחד התפלל, הוא ישב בשקט, לא התפלל, וכל אחד מהמלאכים, אנשי האונייה, התפלל לעבודה זרה שלו. אמרו לו, למה אתה לא מתפלל? הוא אמר להם, אני יודע שכל זה רק בשבילי, זה רק בגללי כל הדבר הזה. אז הם אמרו לו, איך אתה יודע? אז הוא אמר, הקדוש ברוך הוא שלח אותי שליחות, אני לא רוצה לעשות, אז הוא הופך את הים. ניסו, מה עשו? לקחו, הורידו אותו מהאונייה עם חבלים. כשהוא בחבלים, הורידו אותו לים, איך שהרגליים שלו נגעו בים, הים נהיה שקט. אמרו, טוב, אולי זה יתבטל הגזירה. הרימו אותו. איך שהרימו אותו, חזרה השערה. ככה כמה פעמים ניסו, ראו, אין ברירה. האונייה הולכת להתפרק לגמרי. זרקו אותו לזה. זרקו אותו לים. ואז הלוויתן בלה אותו, בסופו של דבר, כשכבר היה לו צער מאוד גדול, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, בסדר, אני מקבל, אני הולך להתרות בהם. השאלה הגדולה, למה הקדוש ברוך הוא בעצם היה כל כך חשוב לו לשלוח לנינווה? אז כתוב, באחד המפרשים, החזקוני, כותב שם דבר נפלא מאוד. הוא אומר, זה פרשת השבוע שלנו. פרשת השבוע, פרשת נוח. פרשת השבוע כתוב, ויצא משם אשור, וילך ויבנה עיר, ושמה נינווה. הרש"י כותב, זה בשם מדרש חז"ל. למה אשור יצא ממקומו והלך לגור? הוא ראה את הרשעות של נמרוד. שנמרוד היה אדם מאוד מאוד סוחף, נמרוד היה אדם מאוד סוחף, סחף כמעט את כל העולם אחריו לעבוד עבודה זרה. אשור ראה את זה, הוא אמר, אני לא רוצה שהבנים שלי, המשפחה שלי, תתפתח אחרי נמרוד. לכן הוא יצא משם, הוא התרחק בעצם מנמרוד, והלך ובנה עיר, והעיר נקראת נינווה. זאת אומרת, בעצם, ואחר כך נהייתה מדינה. זאת אומרת שבעצם, למה בנו את נינווה? איך התחיל כל השורש של בניית נינווה? כי אשור לא רצה שהמשפחה שלו והבנים שלו ילכו אחרי העבודה הזרה של נמרוד. זאת אומרת, הייתה לו כוונה לשם שמיים. אז אומר החזקוני דבר נפלא. כשההתחלה היא לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא לא שוכח את זה לאדם עד סוף ימיו. את הנקודה הזאת. אפילו שאחר כך הם יידרדרו ועבדו עבודה זרה והיו רשעים, הקדוש ברוך הוא אומר, התחלתם לשם שמיים, אז הכל הולך אחרי ההתחלה.
לכן הוא שלח את יונה, וזה היה הזכות של נינווה, שהקדוש ברוך הוא מסר את הנפש. אז אומר החזקוני, מכאן נלמד שבכל תחילת שנה להגיד לקדוש ברוך הוא, רוצים לעשות את, עכשיו אנחנו רוצים לעבוד אותך לשם שמיים. אז הקדוש ברוך הוא יזכור לנו את זה כל השנה. מן הסתם קצת נתבלבל במשך השנה, כי השנה מבלבלת, אבל ברגע שאדם בהתחלה, עכשיו אנחנו עדיין עד מחר בערב, זה ראש חודש, אנחנו עדיין נקראים בהתחלה של השנה. אז צריך עכשיו להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לעבוד אותך לכבודך, לשם שמיים. לא משום אינטרס, זה, ההתחזקות הזאת הולכת איתנו בעצם כל השנה, הכל הולך אחרי ההתחלה. אז לכן גם נתחיל מעבידת בת מלך, שזה התחלת הסיפורי מעשיות של רבנו. רבנו ידוע שהסיפורי מעשיות של רבנו, זה כמו שרבי דתן כותב ושאר המפרשים, זה עומק בתוך עומק. זאת אומרת, אין מילה אחת בסיפורי מעשיות, גם שלפעמים זה נראה דברים שלכאורה מיותרים, או רבי נתן כותב, לפעמים גם זה נאמר בלשונות לא רגילים, לכאורה טעות בלשון. רבנו היה אומן הלשון, זה, הוא לא טעה בשום מקום. הוא בכוונה שינה מהלשון הרגילה כדי לרמוז לנו בתוך זה דברים. למעשה, רבי נתן כותב שבתוך הסיפורי מעשיות יש את כל סודות הבריאה והתורה, הזוהר וכתבי הארי ושאר המקובלים, הכל נמצא בתוך הסיפורי מעשיות. וגם כשאנחנו נוגעים, לומדים את זה, אז זה לשון של רבי נתן, זה כטיפה מן הים. כי העומק זה עומק בתוך עומק. אז בעזרת השם נתחיל, אנחנו עכשיו בהתחלת השנה, נתחיל מהסיפור הראשון, מעשה מעבדת בת מלך. אז רבנו, בעצם בזה הוא התחיל לספר גם את הסיפורי מעשיות. ענה ואמר, בדרך סיפרתי מעשה שכל מי שהיה שומעה היה לו ערעור תשובה וזוהי. מכאן תמיד היו אומרים בברסלב שמי שלומד את הסיפורי מעשיות יהיה לו ערעור תשובה, יזכה להרהר בתשובה. אספר לכם סיפור מעניין שהיה אצל ידיד טוב שלי. הוא משפיע, הוא רב חשוב, והוא סיפר לי, הגיע אליו באומן, בראש השנה, הגיע אליו יהודי חסידי שהוא מצאצאי רבנו. זאת אומרת, מהבנות של רבנו היה צאצאים, יש צאצאים עד היום. ואותו יהודי ישב עם הידיד שלי, ואמר לו, תראה, אני רוצה לספר לך מה, סיפור שהיה עם ידיד שלי. זאת אומרת, הסיפור בעצם לא עם מישהו שהיה שם. הנכד של רבנו סיפר את זה לידיד שלי, את הסיפור הזה. הוא אומר, היה יהודי שלפני בערך 15 שנה חזר בתשובה, ואבא שלו, המשפחה המסורתית, אבל מסורתית, לא יותר מזה. וכשהוא חזר בתשובה, אבא אמר לו, תראה, מצא חן בעיני הדרך שלך, אני אעזור לך, אני אתמור בך, אבל אל תלחץ עליי. אני מכבד את הדרך שלך, אבל תכבד אותה, אל תשגע אותי. נכון. ואחד הדברים שהוא עזר לו, לפני כל ראש השנה, היה נותן לו, קונה לו את הכרטיס ואת כל הנסיעה, נותן לו את כל הנסיעה לאומן. לפני שנה, לא בראש השנה הזה, באלו לפני שנה, זאת אומרת לפני שנה וחודשיים, הבן בא כהרגלו בקודש לאבא, לקראת הנסיעה לאומן. אבא אמר לו, בסדר, תמידים כסדרם, אני אעזור לך. הבן אמר לו, אבא, לא, השנה יש לי עוד בקשה. מה אתה רוצה? מה, אני רוצה שתבוא איתי. האבא אמר לו, אני מבוגר, זה לא בשבילי, קשה לי. אמר לו, הבן לא ויתר, אמר לו, אבא, אני איתך לכל דקה של הנסיעה, אני איתך, אני לא אעזוב אותך, אני דואג לך לכל, אני רוצה שפעם אחת אתה תבוא איתי. היה שם ויכוח, הבן היה עקשן, זכה. לקח את אבא שלו, זה היה ראש השנה תשפ"ב, לקח אותו לזה, לאומן. בזה, ברוך השם, היו באומן, חזרו, כסלב, חודש כסלב, זה בדיוק לפני שנה, אפילו פחות, זה עוד לא עברה שנה, 11 חודש, האבא נפטר. חודשיים אחרי שהוא היה אצל רבנו, נפטר האבא. בשבת של השבעה, האבא בא בחלום לבן. הוא אומר לו, אני אספר לך מה קרה איתי. הוא אומר לו, בדרך, עד שהגעתי לבית דין של מעלה, היה לא פשוט. עברתי איסורים גדולים עד שהגעתי לבית דין.
כשהגעתי לבית דין היו מקטרגים, היה שם קטרוגים. איך זה? היה מקטרגים. אומר, אני רואה לא פשוט הולך פה בבית משפט, בבית דין. אומר, ופתאום, תוך כדי הדיון בדין שלו, אומר, פתאום נכנס מישהו לבית דין, תופס אותי ביד, אומר לבית דין, הוא שייך אליי ומוציא אותי החוצה ולוקח אותי אליו. אומר, וזה רבנו. רבנו לקח אותי אליו. אמר לו, אבא, אז מה, אתה עם רבנו? אמר לו, כן. אז אמר לו, ומה, כאילו, מה קורה שם? אומר, תראה, לא הכל אני יכול לספר לך, אבל רבנו מוסר שיעורי תורה. עכשיו, אני עוד מעט הולך, זה היה שבת, אני עוד מעט הולך לשמוע שיעור תורה מרבנו. אז הבן שאל את האבא, אמר לו, אבא, מה רבנו מלמד למעלה? ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות? אז הוא אמר לו, לא. ליקוטי מוהר"ן וסיפורי מעשיות זה מה שאתם לומדים בעולם הזה. פה רבנו מלמד אותנו דברים אחרים לגמרי. אמר לו, מה הוא מלמד? מה הוא מלמד? הוא אמר, הוא מלמד סיפורי מעשיות, ממה שעובר על הדור הזה נעשה תורה וסיפורי מעשיות למעלה. הוא מלמד אותנו את התורה של מה שעובר על הדור הזה. אז הדור שלנו זה סיפורי מעשיות. כל אחד יש לו סיפור מעשה מכל הטלטולים, אבל מי יודע מה נעשה מכל הדברים האלה. אז רבנו אומר, כששומעים, מה זה סיפורי מעשיות בעצם? מה רבנו אומר סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. ככה רבנו קרא לה... אז לכאורה, המילה סיפור והמילה מעשה, זה לא שתי מילים אותה משמעות? מה? לא, מה ההבדל? סיפור זה סיפור, המעשה זה מעשה. בסדר. זה סיפור שקרה כמעשה, או שזה סיפור מעשה. סיפור של מעשה. מה? זה מעשייה. מעשייה. אז באמת, העניין הזה של השם, סיפורי מעשיות, זה מוזכר כבר בספר היצירה. זה אחד מהספרים הקדמונים ביותר, מיוחס לאברהם אבינו. שם הוא כותב על המילה סיפור. הוא אומר, מה זה השור של המילה סיפור? ספיר. ספיר. ספיר, גם ספר, זה אותו שורש, ספיר. ספיר, אז יש פה ככה, ספירה, סיפור, ספר, וספירה רוחנית. זה מה שכתוב בקבלה, הספירות העליונות, וזה גם קשור למילה לספור, ספירת העומר. אשר כדאי שם לספור, אז כתוב בספר היצירה שהעניין של הסיפור, השור שלו שזה ספיר, זה האור הרוחני הפנימי שיש בכל דבר ודבר. מכאן אנחנו לומדים סיפורי מעשיות, מעשיות זה מה שקורה פה בעולם הזה, המעשים שקורים פה בעולם הזה. סיפורי מעשיות זה להאיר אור בתוך מה שקורה בעולם הזה. זה הספיר, האור שנמצא בתוך המעשיות. מה זה שנים קדמוניות? למה זה נקרא משנים קדמוניות? אז הרבנו הרי אומר שהמילה שנה, גימטריה של המילה שנה זה 355, שזה בדיוק אותה גימטריה של המילה ספירה. ספירה רוחנית, האור העליון. והקדמוני זה משורש כל הבריאה, כי זה קדם לכל הדברים. אז כל הסיפורי מעשיות זה להאיר בתוך העולם שלנו, בתוך העולם המעשה שלנו, את האור, אבל של מה? של הספירות הקדמוניות, של מה שהיה עוד מלפני בריאת העולם, ואחר כך להאיר את זה בתוך זה. וזה הייתה הכוונה של רבנו. זאת אומרת, רבנו התכוון לזה להאיר אור כזה גדול. לכן רבנו אומר, מי שילמד את הסיפורי מעשיות, יזכה שיהיה לו הרהורי תשובה. בהכרח זה מאיר. אז רבנו מתחיל את הסיפור, מעשה במלך אחד, שהיו לו שישה בנים ובת אחת, ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר והיה משעשע עמה מאוד. פעם אחת היה מתוועד עינה ביחד באיזה יום, ונעשה ברוגז עליה. ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. בלילה הלכה לחדרה ובבוקר לידו יחני, והיה אביה מצער מאוד, והלך לבקשה אנה ואנה. עמד השני למלכות מחמת שראה שהמלך מצטער מאוד, וביקש שיתנו לו משרת, וסוס ומעות על הוצאות, והלך לבקשה. והיה מבקשה מאוד, זמן מרובה מאוד עד שמצאה. אתה מספר איך ביקשה עד שמצאה. מאירים פה את ההערה שלכאורה, בסיפור מתח לא מגלים בהתחלה כבר את הסוף. אבל רבנו גילה, בסוף הוא מצא אותה. רבנו אומר לנו, כבר מראשית נודע שהוא כבר מצא אותה. רק עכשיו אנחנו שומעים סיפור שהיה בעצם, לפי המהלך הזה. כמו שאמרנו, הדברים מאוד עמוקים.
הדבר הראשון, כדי להתחיל קצת להיכנס לפנימיות ולעומק של הסיפור, השאלה היא על מי, מי זה, על מי מרמז עניין המלך ועל מי מרמז את הבת מלך. מה רבנו בעצם מתכוון? כאחד הדרכים, אחד המפתחות להבין את הסיפורי מסיעות, זה לדעת על מי הדמויות מרמזות, כי זה הכל רמזים ומשלים וסודות, אז על מי זה בעצם מרמז? אז זה בפשטות כל המפרשים כותבים פה שוודאי שהמלך זה מרמז על הקדוש ברוך הוא, הבת מלך מרמזת מצד אחד על סוד השכינה, ומה שיותר מובן לנו, כל נשמות ישראל, כל נשמות ישראל בעצם כלולים במושג הזה של הבת מלך. ואם כל נשמות ישראל כלולים במושג של הבת מלך, אז למה רבנו דווקא מציין את זה כבת מלך? כי מה זה משנה לסיפור היה אם זה היה בן מלך? כי השכינה היא בת. גם לגבי השכינה אנחנו נשאל את אותה שאלה. למה היא באמת מצוינת כבת? ברוך אתה, אדוני, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מזה שש בנים. אבל המלך זה הקדוש ברוך הוא, והבת מלך זה בעצם כל נשמות ישראל, בכללות. פעם אחת היה מתוועד עם הביחד באיזה יום, ונשא ברוגז עליה, ונזרק מפיו הדיבור של אותו ויקח אותך, ולקח אותה. הדיבור של הקדוש ברוך הוא מתקיים. הוא ברא את העולם בדיבור, ומה שהוא גוזר זה מתקיים. מי יעמוד בפני זה? פה, אם אנחנו נתבונן טוב ונסתכל, יש פה שאלה. רבנו כותב שהיא עשתה משהו בשביל להרגיז אותו? לכאורה, אם התנהגה לא יפה, לא יודע, אולי התחצפה, אולי לא התנהגה... שנתוועד איתה, זאת אומרת, היה בין דין ודברים, אולי היא אמרה איזה משהו שלא בסדר. אולי בסדר, אני מקבל שאולי, אבל שים לב, תשימו לב, השאלה, האם בתוך הסיפור רבנו מרמז משהו שהיא עשתה לא בסדר? לא? לא, אנחנו לא רואים פה שום איזה... אם היא משהו ולא בסדר בה, צריך להגיד לנו את זה. זה לא... אולי מגיע לה, אני לא יודע, אולי מגיע לה עונש לבת מלך, אבל בתוך הסיפור אין. אז השאלה באמת, למה רבנו לא מרמז את זה? אבל באמת רבנו, כמו שאמרנו, בכל דבר ודבר מרמז רמזים מאוד מאוד עמוקים. באמת הבת מלך לא עשתה שום דבר, אלא זה גזירת המלך. גזירת המלך שלא טוב ייקח אותך. מה זה, מה הכוונה? עלה ברצונו, כמו שחזל אומרים במדרש רבה על הפרשת בראשית שקראנו בשבת, עלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. זאת אומרת, למעשה, מי ברא, מי יצר, מי עשה את מציאות הרע בעולם? אין עוד מלבדו. אף אחד. אנחנו, האדם לא בורא, אנחנו לא יכולים לברוא. הוא יחידי, הוא בורא. כמו שכתוב באחד המפרשים, אבי משה דוד ואלי מציין, הוא אומר, הרבה שואלים למה האדם הראשון נחל מעץ הדעת טוב ורע. הרבה שאלות יש לגבי זה. אומר, אבל אני יש לי עוד שאלה עוד לפני זה. למה בכלל הקדוש ברוך הוא ברא את עץ הדעת טוב ורע? לא היה בורא את עץ הדעת טוב ורע, היינו כבר 5,783 שנה בגן עדן, וכבר בעליות, גן עדן עליון ועליון ועליון. הקדוש ברוך הוא ברא, בריאת עץ הדעת טוב ורע, זה למעשה בריאת היצר הרע, והרצון שיהיה בעולם יצר רע זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. ואז שואלים את השאלה, למה? מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה? למעשה, השאלה הזאת כבר חזל שואלים את השאלה הזאת, זה כבר שאלה שחכמנו זיכרונם לברכה שאלו את השאלה הזאת, וזו שאלה מאוד מהותית בכל המציאות. למה בכלל הקדוש ברוך הוא ברא את הרע? הרי הרמח"ל כותב, וזה כולם כמובן מסכימים לזה, שהקדוש ברוך הוא זה הטוב השלם, הוא רק רוצה להיטיב, הוא לא רוצה חס ושלום להרע לאף אחד, הוא הטוב השלם. אם הוא הטוב השלם, למה הוא ברא את הרע? אלא אומרים חז"ל שכל עניין של בריאת הרע זה רק בשבילנו. בשבילנו הוא ברא את הרע. למה? כי מציאות הרע היא זמנית. זה לא הולך להיות לנצח נצחים, אנחנו מקווים שעד הבוקר כבר יתבטל כל הרע. זה עניין של שעה, שעתיים, אולי, אני מקווה, אולי תיקון, אולי כבר זה, כבר לא נצטרך להגיד תיקון חצות היום, לא, יכול להיות, אפשר לדעת. אנחנו מאמינים כל רגע שהוא יכול לבוא ולבטל את כל הרע מהבריאה. הבריאה של הרע היא מציאות זמנית, מציאות זמנית. עצם העובדה שאנחנו נלחמים עם מציאות היצר הרע, עצם העובדה שאנחנו נמצאים בתוך המציאות הזאת,
זה גורם שחזל קראו לזה שלא יהיה נעמה דחיסופה. נעמה דחיסופה הכוונה זה בארמית, נעמה זה לחם, כיסופה זה בושה, של שלא נתבייש שנקבל כל כך הרבה טוב מהקדוש ברוך הוא, לא נתבייש בזה. למה לא נתבייש? כי עברנו את העולם הזה. עצם העובדה שאדם עובר את העולם הזה, זה גורם שלא יהיה בושה לעתיד לבוא. פה בנקודה הזאת צריך קצת להבין מה הכוונה שלא יהיה בושה לעתיד לבוא, מה המשמעות. באמת הדבר הזה הוא מאוד מאוד עמוק. חז"ל אומרים שאם לא היה מציאות של היצר הרע, היה בורא אותנו בגן עדן, לא היה חסר שום דבר, היה טוב, היה עלייה של העולמות וכן הלאה. אבל ברגע שירדנו לעולם הזה, להתמודדויות ולצער ולמלחמות ולכל מה שעובר אלינו פה בעולם הזה, זה גורם שהשכר הנצחי, שזה, אנחנו לא יכולים אפילו להבין מה זה נצח. נצח זה לא מיליארד שנה, זה מיליארד כפול מיליארד כפול מיליארד, וגם זה לא ככה. זה אין סוף זמן, אי אפשר להבין את הדבר הזה, שכל המציאות הנצחית של עם ישראל תהיה בעילוי ובהטבה כל כך גדולה בגלל הזמן שאנחנו עוברים פה בעולם הזה במלחמות ובהתמודדות, שזה בעצם נברא מציאות חדשה בשבילנו להיטיב איתנו לנצח נצחים בעקבות כל המלחמה וכל הירידה הזאת למציאות של העולם הזה. זה הכוונה שחז"ל אמרו שלא יהיה נעמה דחיסופה, כי הם רמזו פה אבל הם לא פתחו את כל הנושא הזה. בעצם העובדה שאדם עובר בעולם הזה את כל הניסיונות, את כל הקשיים, את כל הצער שאנחנו עוברים, זה עושה כזה עילוי גדול למעלה לנצח נצחים, שאם היינו מבינים, אם היינו קצת מקבלים ניצוץ אחד מהעילוי הזה, אתם יודעים מה היינו עושים כל היום? רוקדים כל היום. כל היום רק רוקדים. מרוב השמחה לא היינו אפילו ספק אם היינו יכולים לדבר בכלל. לא היינו יכולים לדבר מרוב השמחה, רק רוקדים, היינו משתגעים. בעזרת השם יבוא משיח צדקנו. אז רבנו אומר שהדבר הראשון שיהיה, אתם יודעים מה יהיה הדבר הראשון שיתחיל להתגלות? כל הרחובות יתמלאו באנשים ויהיו ריקודים, ויהיה הפרדות וזה, הכל יהיה רחובות לנשים, רחובות לגברים, לא יהיה פריצות, אף אחד לא יוצא פריצות, כולם רק ירצו לרקוד מרוב שמחה. יש סלטות וריקודים, זה ריקודים באוויר. מי שעדיין יכול להתאמן על סלטות, שיתאמן, כי זה יהיה מעגלים של סלטות, לעשות 3-4 סלטות באוויר יהיה. אז זה לכן רבנו אומר פה שנעשה ברוגז עליה ונזרק מפי ודיבור שלא טוב יקר אותך. הכוונה, זה היה רצונו של הקדוש ברוך הוא כל המציאות של המלחמה ושל ההתמודדות. יש בזה פרטים, אפשר להיכנס וצריך גם להיכנס לעומק העניין, אבל באופן כללי קודם כל צריך לדעת, הוא ברא את היצרה, הוא ברא את הדעת טוב ורע, הקדוש ברוך הוא לקח בחשבון שיכול להיות פה פספוסים בדרך, הוא ידע, קורא הדורות מראש, הוא ראה בדיוק מה הולך להיות, ואף על פי כן הוא ראה שזה רק הטבה עם עם ישראל כל המהלך הזה. זה ניקוד. מה? הברוגז זה מה שחז"ל אומרים, עלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. זה הכוונה, הברוגז. לברוא את העולם במידת הדין. מה זה באיזה יום? מה? באיזה יום היה מתוועד עם הביחד, באיזה יום? על זה מפרשים, מה זה, איזה יום זה? איזה יום זה? יום בריאת העולם. כי ברגע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא בתוך מציאות של בריאת העולם, הוא ברא את מציאות הדין והיצר הרע. אז אנחנו רואים, אדם הראשון נברא, כתוב ביום שישי, הוא נברא ביום שישי, בחצות יום ניתנה בו נשמה, ביחסות יום ניתנה בו נשמה, אחרי שעה, שעתיים, הקדוש ברוך הוא אמר לו, ציווה אותו. יש, הגמרא אומרת, 6 מצוות הוא ציווה אותו. אבל יש כאלה שאומרים 7, לא משנה, היה לו מצוות. והוא אמר לו, מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו. היו מצוות עשה, והיו מצוות לא תעשה. שאסור לו, אסור היה לו לאכול מעץ הדעת. כמה זמן הוא לא אכל? שעתיים. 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 עד שעה שמינית. כן. לא, בתשיעית הוא הצטווה, ב-11 אכל. אז יש כמה נוסחאות. כן, בכמה מקומות. זה בדרך כלל מה שכתוב. הוא עשה פשוט נעשה ונשמע. קודם אכל, אחרי זה יחיד על ה... לעונש.
אז למעשה, זה יסוד מאוד גדול לדעת, שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא. כל המהלך הזה, זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, וזה חשוב שנזכור את זה גם, ונבין, יש לזה משמעות מאוד הלכה למעשה, לדבר הזה. שנזכור שלמה הקדוש ברוך הוא בעצם מנהיג אותנו במידה הזאת, במידת הדין, עם כל הקשיים, עם כל ההתמודדויות, כדי להיטיב איתנו. מה ההלכה למעשה מכל זה? שאחד ההלכות למעשה הכי חשובות בתורה. בתורה ובזה. לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא מה שהוא עושה. זה להפסיק לכעוס עליו. לא, להתחיל להבין שלמרות שהרבה פעמים אני לא מבין בדיוק מה הוא רוצה ולמה הוא עושה לי את הדבר הזה, ואני לא מבין למה אני בעצמי הופך להיות איזה מטוטלת פה בעולם. יום ראשון ב-8 בבוקר אני רוצה להיות רבי שמעון, ב-10 אני רוצה לנסוע לתאילנד, 11 החלטתי להישאר בארץ, 12 אני זה, החלטתי שאני הולך לעבוד. כל שנייה זה אדם מטולטל, וכמו שרבנו אמר, פעם הלך, פעם גלח. גלח זה כומר ביידיש. אז פעם הלך, פעם כומר. זה מה שעובר על האדם. אז האדם באיזשהו מקום, האדם כבר מתחיל לחוס על הקדוש ברוך הוא. מה אתה רוצה? מה איזה יצרה נתת לי? איזה שיגונות נתת לי? מה, אני בן אדם נורמלי או שאני לא נורמלי? מה קורה? כל הטלטולים האלה חשוב מאוד. זה אחד היסודות הכי חשובים. לזכור, הקדוש ברוך הוא עושה את זה בשבילנו ולטובתנו. נכון, שלהרבה יש לנו הרבה קשיים, הרבה פעמים מצבים מאוד מאוד לא נעימים בתוך כל מה שקורה, ועם כל זה חשוב מאוד לזכור את הנקודה הזאת, שכל זה זה בשביל בעצם לזכות לבנות נצח אחר לגמרי. אין סוף זמן, אין מציאות שלמה בזכות המעבר הזה. ולמה הוא עושה זה? רק לטובתנו. שאין הקדוש ברוך הוא עושה שום דבר חס ושלום, אפילו לא כמיליונית חוט השערה, שזה לא לטובתנו. כל הבריאה, הלעמות שאנחנו לא מבינים ולא משיגים את זה, אפילו משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, הראה את רבי עקיבא, זה תורה וזה שכרה? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק, ככה לה במחשבה. מה זה ככה לה במחשבה? אומר לו, יש דברים שאתה לא יכול, גם אתה משה לא יכול להבין. לא אתה, לא אדם הראשון, לא... מה? ככה עליו במחשבה תחילה. כן, שתוק. זאת אומרת שכל בן אדם כבר ידוע מראש כאילו מה הולך להיות איתו. הוא אמר לו ככה עליו במחשבה תחילה, עוד לפני שרבי עקיבא ירד לעולם, היה כתוב שהוא יעבור את מה שהוא צריך לעבור. נכון, נכון. אמרו שזה בלי תחילה. ככה עליו במחשבה. אז תבטל את מה שאמרת. בלי תחילה. לא, במפרשים, אבל כותבים, ככה זה כתוב וככה מפרשים. שאדם מסתכל, מבין, וזה מלחמה הרבה פעמים, שהמציאות היא אך ורק לטובתנו, זה עצמו אחד התיקונים הכי גדולים בעולם הזה. מה? 42 מסעות. כן, שחייבים לעבור את ה-42 מסעות, ולשים לב שלפעמים אנחנו כועסים. זה פה כועסים על האישה, פה על הילד, פה על ההורים, פה על החבר, פה על ה... יש 7.5 מיליארד אנשים בכדור הארץ, ולמה כל כך הרבה בקדוש ברוך הוא ברא? שתמיד נמצא מישהו לכעוס עליו. אם זה לא בסביבה הקרובה שלנו, כולם היו בסדר, אז נתחיל ללכת. לפיד, נניח שאני לא חושב שזה היה קורה, אבל אם נניח שהוא כן היה בסדר איזה יום יומיים, אז פוטין, נמצא מישהו שלכעוס עליו. אז אומר הרב דסלר, אבל שורש הכעס באמת, זה אנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא, על ההנהגה שלו. וזו עבודה מאוד מאוד גדולה לשים לב לדבר הזה, ולבקש מהקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, תעזור לי לא לכעוס על הדרך שבה אתה מנהיג את העולם, אלא להבין שכל הזמן נזכור שזה הכל לטובתנו. ובספרים... זה נכון, בספרים הקדושים כתוב שזה יסוד מאוד מאוד גדול בתיקון האדם. ברגע שהאדם מסתכל כל הזמן, משתדל מאוד להסתכל בצורה חיובית, וזה לא קל, כי יש ימים עננים כבדים מכסים את השמיים ולא רואים כלום, ואדם רק עכשיו מסתובב עם התמרמרות ומרירות ולמה זה קורה לי וכן הלאה, וזה מובן, זה לא קל, זה באמת לא קל, אבל לזכור, בסדר, נפלנו בצמצום, בכעס, בעצבות, בייאוש, בסדר, זה אנחנו בני אדם, מותר לנו, אבל רגע שאדם יכול לקום על הרגליים ולהמשיך הלאה. בורא עולם, סליחה, הייתי קצת מצומצם, דיברתי שטויות, חשבתי שטויות, הרגשתי שטויות, הכל בסדר, בוא נמשיך הלאה. עכשיו מותר לנו. מה? מותר לנו, לא מצד של
מותר ואסור, אלא זה מציאות מוכרחת באדם, אנחנו בני אדם. אם היינו מלאכים, אז לא, מלאכים אין להם את הצמצומים שלנו, אבל הם לא עומדים בניסיונות שלנו. מצד זה, להבין את ה... לדעת, להבין את עצמנו, כי אם אדם, אם אנחנו אומרים שאסור לכעוס על הקדוש ברוך הוא ומחר נכעס, אז אדם היצר יבוא ויגיד לאדם, אתה רואה? באמת אסור לכעוס על הקדוש ברוך הוא, תראה איזה פושע אתה. אתה יודע שאסור ואתה כועס. פרשת השבוע, מה כתוב? והנחש היה ערום מכל חיית השדה, יש לו ערמומיות גדולה. על כל פנים, זה נקודה של עבודה, הלכה למעשה, תמיד לזכור, הקדוש ברוך הוא עושה את הדברים אך ורק לטובה. בזה גם, עוד נקודה. קודם אמרת, נכון, כל אדם בעצם, הדרך שלו קורא הדורות מראש. זה פסוק. קורא הדורות מראש באמת, לכל אדם יש את המסלול שלו, את הדרך שלו, זה לא סותר את העניין של הבחירה. זה באמת הולכים בדרך מסוימת. איך להתמודד ואיך לבחור בין טוב לרע, בתוך הדרך יש את השאלה. אבל לכל אדם יש את הדרך שלו. ופה חשוב להכניס עוד נקודה בזה, בדבר הזה, שיש אנשים למה שתוק ככה עליו המחשבה? אבל יש אנשים, יש נשמות, שהקדוש ברוך הוא נתן להם יצר הגדול. ויש נשמות שהקדוש ברוך הוא נתן להם יצר הקטן. כל אחד לפי בחינתו. אחד זה במידות, אחד זה בתאוות, אחד זה בשעה, כל מיני שיגונות וכל מה שעובר עלינו. וחשוב מאוד שזה יסוד גדול מאוד בלדון לקו זכות. מדוע? כמו שהזכרנו פעם, לפני הרבה זמן הזכרנו שבספר פרי הארץ, כתוב בפרשת שופטים, כתוב שאם אתה רואה בן אדם, שאתה רואה שהוא הולך נגד התורה והולך במידות לא טובות ומתנהג לו בסדר, אף על פי כן תראה לדון גם אותו לקו זכות. למה? למה? כי אתה לא יודע מה הקדוש ברוך הוא בעצם, איזה מסלול לקדוש ברוך הוא הכין לו מראש. ודע, ככה הוא כותב פרי הארץ, ודע, שיכול להיות שאם היו שמים צדיק גמור בדרך שלו, עם השורש שלו, עם היצרה שלו, היה עושה פי 100 עבירות ממנו. לא זוכר אם הוא אומר פי 100 או פי 1000. זאת אומרת, זו נקודה חשובה גם לדון לקו זכות ולהסתכל בעין טובה על כל יהודי. כי אתה לא יודע באמת, נכון, אתה ראית, בן אדם לא מתנהג בסדר. אתה יודע מה השורש שלו, באדם הראשון, אתה יודע מה הניסיונות שלו, מה הגודל היצרה שלו. אתה יודע, אם אתה יודע, תדון אותו. אבל אם אתה לא יודע, אז אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אבל יש יהודים עקשנים. יש כאלה, אתה יודע, עם קשי עוף. אנחנו, משה רבנו אמר לנו את זה, שאנחנו עם קשי עוף. מתעקשים לדון. אז אם בן אדם מתעקש, גם לא יש, יש לו יותר. מי שרוצה לדון, מותר לו לדון. חז"ל אומרים את זה, לא, זה לא אנחנו אומרים. מה? מה לעשות? איך לדון? לעולם מביא דן כל האדם לקו זכות. אם אתה רוצה לדון, אז תדון לקו זכות. לא ל... אז ההסתכלות הזאת, ההסתכלות החיובית, בעין טובה, זה אחד התיקונים היסודיים והשורשיים ביותר של עץ הדעת טוב ורע. כי לפני שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, איך הוא הסתכל על המציאות? הוא ראה את הטוב. כל המציאות רק טוב. אחרי שהוא אכל מהעץ, בעצם איך העץ נקרא? עץ הדעת טוב ורע. שימו לב, זה מרמז לנו פה, זה עץ שהיה בגן עדן. זה לא כפשוטו עץ גשמי. זה השתלשל להיות עץ גשמי, אבל בשורש הוא רוחני. ברגע שהוא אכל מהפרי, מה קרה לו בעצם לאדם הראשון? הוא התחיל לראות גם רע. זה עץ הדעת טוב ורע. אז לכן, לפעמים אנחנו רואים טוב, לפעמים אנחנו רואים רע. אחד התיקונים הגדולים זה ללמוד איך לראות רק טוב. מה, הלכה למעשה, איך מסתכלים שזה רק טוב? בשתי הנקודות שדיברנו. אחד, שההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא רק מצד טובו. כל מה שהוא עושה, כל מן דוד רחמנא לתאו אביד, וזה דבר אחד. דבר שני זה לדון כל יהודי לקו זכות. לכן רבנו אמר את התורה הידוע רשפי בית, אז אמר לאלוקאי לדון כל אדם לקו זכות. וגם את עצמנו, ודאי. לא, אנחנו לא יוצאים מן הכלל. גם לדון את המקום של עצמנו. מה? נכון, נכון. זה נכון מאוד. צדק, נחדד את מה שאתה אומר. מה שאמרנו עכשיו, נכון, זה לא רק לדון אחרים לקו זכות, זה גם לדון את עצמנו לקו זכות. אתה צודק במה שאתה אומר. זה גם נקודה מאוד חשובה, ורבנו מאוד הדגיש את הנקודה הזאת, שאנחנו צריכים ללמוד גם לדון את עצמנו לקו זכות.
ובאמת העין החיובית, ההסתכלות החיובית, זה אחד מהיסודות הכי גדולים של התיקון. בפרט עכשיו, בדור שלנו, בפרט בשנה הזאת, זה נראה כאילו הכל משתגע, לא יודע אם נשאר עוד מישהו, כביכול מנהיגי העולם, זה בובות, אבל לא משנה, כביכול, מנהיגי העולם, זה לא נראה שיש להם הרבה דעת, הם בולבלים לגמרי. אף אחד לא מבין בכלל מה קורה, נלחמים, עושים, הופכים את העולם, דברים פשוטים. אני אחד הדברים שאני הכי תמע, זה מה הם רוצים מהכבישים, הכבישים, מה עשו להם הכבישים? ואף אחד לא יודע, ואף אחד לא... אני שואל אנשים, אתם יודעים מה הם רוצים מהכבישים? אף אחד לא יודע. מה עושים הכבישים האלה? מה? אני לא רוצה לראות. הופכים את כל הכבישים בארץ. מה? 20 שנה באותו מסלול נוסע לצפון, תמיד אתם כבישים האלה משפצים גם. 20 שנה לא גמור? כל התיקונים האלה שיש בכבישים כל הזמן? כן. הם באים, בירושלים אני חושב שזה הכי הרבה. הם באים, הופכים כביש, כפשוטו. הופכים כביש, אחרי חצי שנה באים לראות, מחזירים אותו למצב התקני שלו, והולכים לכביש אחר, הופכים אותו. זה נפלול, זה נראה, מה שנראה? הם עושים צינורות באדמה, מקטע לקטע. אני רוצה להגיד, אז הרבה תשובות שמעתי. אז אולי לגבי חלק מהדברים זה נכון, אבל אתה רואה, זה לא זה. זה לא זה. זה משהו פה תמוע. העתיקים הרומאים, זה מכרז בונה מכרז. לא, באמת אף אחד לא יודע. זה הכי מצחיק, אף אחד לא יודע מה הם עושים. פה באיזשהו, הם הופכים, באזור שלנו יש איזה עכשיו, בתמידיות, בין 15 ל-20 כבישים הפוכים. גם בכל, אני יודע, בכל. עכשיו, על כביש אחד כתבו שעוד איזה 6 שנים יש שם הרכבת הקלה. עכשיו, זה מצדיק את כל... זה משהו מאוד מוזר, משהו מוזר. לא משנה, לא ניכנס לזה. אמרנו זה קצת בבדיחותה, שאף אחד לא מבין כלום. אנחנו צריכים להבין שבאמת אין טבע. הכל זה מלכות השם ולטובה. זה הנקודה, סתם אמרנו את זה בתור דוגמה, שגם נעשים דברים תמויים, בכלל לא הגיוניים, לא הגיוניים שאנשים יתנהגו ככה, ואנחנו צריכים להבין שיש בעל הבית, יש פה מנהיג, שמנהיג את כל המהלך הזה, ובוודאי הכל הוא עושה לטובתנו גם כשאנחנו לא משיגים ולא מבינים. זה מה, זה קשור לנקודה של העץ הדעת טוב ורע. אז למעשה כל זה, שאלתם, באיזה יום שהוא התוועד איתה, המלך עם הבת, באיזה יום זה היה? זה, למעשה, זה יום בריאת העולם. יום בריאת העולם, מה זה נקרא בריאת העולם? האם קפה באלול, על בית ישרי, שנברא האדם הראשון? זה לא, זה פחות, כרגע, לעניין שלנו זה פחות משמעותי. אולי בהמשך קצת נדבר על התאריכים, יש לזה נפקא מינה לתאריכים, אבל בפשטות, התוועד איתה ושאל אותו ויקח אותך, זה הולך על יסוד בריאת העולם. שאז הקדוש ברוך הוא בעצם גזר את המציאות הזאת שהעולם ירד לבירור שלו, ירד לבירור וההתמודדות שלנו עם הלא טוב, וכל זה רק לטובתנו. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, לפי היסוד הזה שהיה מתוועד איתה באיזה יום ונעשה ברוגז ושאל אותו ביקח אותך, מתעוררת שאלה. כשרבנו מתחיל לספר את הסיפור, מעשה במלך אחד, שאלו 6 בנים ובת אחת, ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר, והיה משרשה עימה. פעם אחד היה מתוועד איתה באיזה יום, ונזרק מפיו הדיבור. כשרבנו מתחיל את הסיפור, הוא מספר שהמלך התוועד עם הבת, היה מתוועד עם הבת, והיה משעשה איתה מאוד. שימו לב, קודם כל, איך היה ראוי יותר, איך לכאורה, לשונית, איך היה צריך להיות כתוב? משתעשע, מה זה משעשע? מי משתמש במילה משעשע? לא מה? לא מה? לא משעשע אימה, משעשע אימה. אני לא משעשע, אולי זה יש כיוון של תשובה במה שאתה אומר, אבל בכל שאלה יש פה. לכאורה, בפשטות היה צריך להיות כאן משתעשע אימה. אבל השאלה הקשה, והעמוקה פה, זה, אם אנחנו אומרים שהיה מתוועד איתה באיזה יום, זה יום בריאת העולם. מתי היה הזמן שהיה משעשע עימה? מתי זה קרה? לפי הסיפור, לפני היום שהוא גזר אליה שאל אותו ויקח אותך? לפני. או אחרי? לפי המהלך של הסיפור. לפני. מה? לפני. בוודאי לפני, נכון? כי כתוב, היה לו בת חשובה,
מחבבה ביותר, משעשע עמה, ופעם אחת התוויית באיזה יום, ונזרק מפיו הדיבור של אותו ביקר. זאת אומרת, כל השעשוע הזה, זה בכלל היה לפני שהוא התוויית איתם, אמר לה של אותו ביקח אותך. אז עכשיו, מתעוררת פה שאלה גדולה מאוד. הרי אמרנו שהיום שהוא התוויית איתה, זה בריאת העולם. אז מתי בעצם היה משעשע עמה? בעומק ובפנימיות של הדבר, מתי המשעשע? לפני שנברא העולם. מכאן אנחנו רואים, רבנו מרמז פה רמז מאוד גדול, שהקדוש ברוך הוא היה משעשע עם נשמות ישראל לפני בריאת העולם. מה המקור, מה היסוד? מה המקור, מה היסוד של הדברים האלה? אז צריך לדעת, אנחנו גילו לנו קצת, אבל קצת מאוד, ואין סוף הסתרה יש בזה, אבל גם הקצת שגילו לנו, יש לזה חשיבות מאוד גדולה לדעת את זה. יש ספר שהוא למעשה יסוד כל ספרי הקבלה, הספר הגדול של רבנו ארי שנקרא עץ חיים. זה יסוד כל הקבלה. בתחילת העץ חיים, כותב רבנו ארי בלשון הזאת, לפני הבריאה, כי הרי רבנו ארי בעצם מתאר את כל ההשתלשלות ומה שקרה בבריאה לפני בריאת העולם. יש עניינים של עולמות רוחניים עליונים. אז רבנו ארי מתחיל את העץ חיים אומר, לפני בריאת העולם היה אור אין סוף ממלא כל המציאות. עלה ברצונו לברוא את העולמות בצמצם את האור לצדדים, וזה ההכנה הראשונה לבריאת העולמות. כאשר כתוב אור אין סוף פשוט, מה בעצם, מה תוכן המושג הזה, אור אין סוף פשוט? מה רבנו ארי מתכוון? רבנו ארי אומר פה יסוד גדול מאוד. אור אין סוף, אור פשוט, הכוונה, יש מציאות ואין לנו שום השגה במציאות הזאת. כי אדם לא יכול לחשוב במושגי אין סוף. אנחנו חושבים במושגי סוף. זאת אומרת, אנחנו יכולים להבין ששתי רכבים נסו צפונה, ארבע רכבים נסו דרומה, כמה רכבים נסו דרומה יותר מאשר צפונה. בסדר, ארבע פחות שתיים זה שתיים. אנחנו יכולים להבין את זה. למה? כי זה מוגבל. זה מוגבל במספר, בכמות, בזמן. ברגע שאדם מגיע לאין גבול, לאין גבול, לא שאין מציאות באין גבול, זה מציאות שאנחנו לא יכולים להבין אותה. המחשבה האנושית לא יכולה לחשוב במקום שאין לו גבולות. זה ככה השם ברא לנו את המחשבה. בתוך הגוף. רגע, רגע, באמת, באמת זה, אל תעיר, זה גם, זה לא שעכשיו תשובה כן או לא, זה דברים עמוקים מאוד, לכן זה, אז למעשה, האין סוף, איפה שכתוב אור אין סוף, מציאות אין סוף, הכוונה לא שאין מציאות, יש מציאות, רק לנו אין שום דבר שיכול לחשוב במקום הזה, כי אין לזה הגבלה. זה אי אפשר לספור 1, 2, 3, אין בזה שתי נושאים, אין בזה סיבה ותוצאה, אין בזה מימד של זמן, עבר, הווה ועתיד. מה זה אומר? זה אומר שהמחשבה שלנו לא יכולה לחשוב במקום הזה. אם נשאלת השאלה, למה היא לא יכולה לחשוב במקום הזה? כי ככה השם ברא לנו את המחשבה. הוא כל יכול, הוא היה רוצה, הוא יכול לברוא לנו את המחשבה שתחשוב שם. אבל הוא ברא את המחשבה שהיא לא יכולה לחשוב באין סוף. זה יסוד ידוע מאוד, מוכר ויסודי מאוד בכתבי רבנו ארי. שואל על זה בעל הסולם, שאלה מאוד גדולה. לא בעל הסולם, הוא אומר, רבנו ארי, זה בשורות הראשונות של העץ חיים, שהוא התחיל לדבר על כל הנושא הזה, מה הוא אומר? אור אין סוף, היה אור אין סוף פשוט ממלא כל המציאות ועלה ברצונו. מתעכב על המשפט הזה, בעל הסולם, מתעכב על הסולם הזה. אור אין סוף ממלא את כל המציאות. אמרנו, אי אפשר לחשוב שם, אין שם חלקים, אין שם פרטים, אין שם 1, 2, 3, זה הכל לא מובן, נכון? ככה זה ההגדרה. אבל שימו לב במשפט שכתוב שם, אור אין סוף ממלא כל המציאות. כמה פרטים יש במשפט, שימו לב, בתוך המשפט הזה של רבנו ארי, על כמה נושאים בעצם, נושאים או פרטים, הוא מדבר בתוך המשפט הזה. אין סוף. מציאות, אור אין סוף, ממלא כל. אור אין סוף ממלא כל המציאות, יש פה שתי דברים. אור אין סוף ומציאות, והאור ממלא את המציאות. זאת אומרת שבעצם במקום שאנחנו לא יכולים לחשוב ואסור לנו לחשוב שמה, רבנו ארי בעצמו כותב שיש פה זה שתי בחינות. הרי במציאות הזאת אין שתיים, אין אחד, אין שתיים, אין שלוש, אין מספר, אין כלום, אין שום מחשבה. אבל לכאורה רבנו ארי בעצמו אומר, אור
ממלא מציאות. יש פה שתי דברים, יש אור ויש מציאות שמתמלאת על ידי האור הזה. זה דיוק של בעל הסולם, שהיה אחד מגדולי המפרשים של כתבי רבי נוערי. אומר בעל הסולם, מה? בעל הסולם אומר פה יסוד עצום ונורא מאוד בדבר הזה. אומר דבר, יסוד נפלא מאוד בדבר הזה. הוא אומר שרבי נוערי לא היה צריך לכתוב את המשפט הזה. אני יכול להגיד, הכל היה אור אין סוף, זהו, נגמר. אלא רצה לרמוז לנו רמז גדול מאוד ועמוק מאוד, שהוא כתב את זה דווקא בדרך הזאת. רמז לנו רמז. מי זאת המציאות שהאור אין סוף היה ממלא אותה? שורשי נשמות ישראל. השורשים שלנו, יש איזה, לכל יהודי יש בחינה שהוא בעצם עוד לפני הבריאה נמצא שם. אמרנו קודם, לפי הסיפור רבנו אומר שהיה משעשת, אז זה לפני הבריאה. יש איזה מציאות, אין לנו שום הבנה במציאות הזאת, אנחנו לא יכולים להתבונן, אנחנו לא יכולים להבין שום דבר במציאות הזאת. זה גבוה מעל גבוה. רק מה אנחנו כן יודעים? לכל אחד מאיתנו יש שורש למעלה, יש לנו איזה נקודה של אחיזה, מציאות שם למעלה, והאור אין סוף, האור של הקדוש ברוך הוא ממלא אותנו מבחינת אור אין סוף. מסביר בעל הסולם דבר נפלא, מה זה נקרא אור אין סוף ממלא? אור של השם, למה הוא אמר, אם כך, אם זה הכוונה, למה הוא אמר אור אין סוף ממלא כל המציאות? תגיד, האור ממלא את המציאות. אומר בעל הסולם, אומר יסוד מאוד גדול, אומר כוונה עמוקה מאוד, שהוא אמר גם את המילה אין סוף, להגיד לנו שהטוב שהיה לנו שמה במציאות הזאת הוא אין סופי. מה זאת אומרת אין סופי? כוונה, אין לו שום חסרון. מה שאנחנו לא יכולים להבין בכלל, טוב שאין לו חסרון. כל דבר טוב שקורה פה, ישר אתה כבר אחרי זה שלושה ימים מקבל איזה צמצומים על כל זה. הכל פה זה הכל משולב, משותף עם חסרונות. אומר בעל הסולם, כל נשמה יהודית הייתה באיזשהו מקום. שוב, אין לנו שום אפשרות להבין את זה, לדבר על זה, להרחיב בזה, כלום. רק מה אנחנו כן יודעים? היינו שם, ושם היה טוב אינסופי. טוב אינסופי, הכוונה, הגדרה נפלאה מאוד שאומר בעל הסולם. מה זה טוב אינסופי? בלי שום חסרון. לא היה חסר שום דבר במציאות הזאת. לאחר מכן, התוועד איתה באיזה יום, בריאת העולם, הלא טוב ייקח אותך, הנשמות ירדו לתוך המהלך של שלנו, של העולם הזה, של המציאות של העולם הזה. אומר רבנו הארי הגדול, הארי הקדוש, יסוד מאוד גדול בדבר הזה, אומר, כשאדם חווה איזושהי חוויה, לעולם הוא לא שוכח אותה. מה הכוונה לעולם הוא לא שוכח אותה? יכול להיות שבמחשבה, בדעת, במודעות, כן שכחנו אותה. אבל בנשמה אין דבר שאדם, הנשמה שוכחת. הנשמה בפנימיות שלה לא שוכחת את זה לעולם. רק מה? יכול להיות שאנחנו כרגע לא זוכרים את זה במקום המודע שלנו. אנחנו לא, ודאי שכולנו לא זוכרים שהיינו שם. אומר רבנו ארי, אבל רושם של המציאות העליונה הזאת היא חקוקה בתוכנו, ואנחנו יודעים את זה, והיא נמצאת בתוכנו. למה זה חשוב? למה היא נפקמינה? מה החשיבות של הדבר הזה? אומר רבנו ארי, וזה כתוב בהרבה בספרים הקדושים, יסוד מאוד גדול בזה. כשאדם חווה חוויה מאוד מאוד טובה, בוא נגיד לא בנורמה הרגילה של החיים, חוויה טובה הרבה הרבה מעל הנורמה, אחר כך אין לו את החוויה הזאת. לקחו ממנו את החוויה הזאת. מכל מיני סיבות. ואז האדם חזר בעצם לסדר חיים רגיל. מה יקרה לאדם תמיד? תמיד הוא יתגעגע לזה. מתי הוא לא יתגעגע? מתי האדם לא יתגעגע לזה? או שהוא ישמע, או שהוא מקבל חוויה אחרת, יותר עוצמתית מהחוויה הראשונה. אבל אם אדם לא חווה חוויה יותר עוצמתית, אלא פחות עוצמתית, תמיד הוא יתגעגע למקום הזה. ואם אנחנו אומרים שכולנו חווינו חוויה אינסופית, מצד הטוב שלה, בהכרח מה אנחנו בעצם, באיזה מציאות אנחנו נמצאים, פה בעולם הזה, ודאי שאין את המציאות הזאת, בעולם הזה. ודאי שאין את המציאות, מה קורה לנו בעצם? בפנימיות שלנו אנחנו תמיד משתוקקים וכוספים בעצם אל המקום השלם הזה. תמיד אנחנו עושים את זה. אין יהודי, באמת זה לא רק יהודי, אבל ניקח, אנחנו נדבר על עם ישראל. כי אצל כל אחד זה בחינה בפני עצמו. עם ישראל, אין מציאות בעם ישראל, מבריאת העולם, עד שיבוא משיח צדקנו, אין מציאות שיהודי לא מתגעגע לשם.
לא רק זה, אין מציאות שיהודי לא יעשה את כל חייו וכל פעולותיו כדי להגיע למקום הזה. רק מה, אנחנו רואים, אבל יש הרבה כיתות, הרבה צורות התנהגות בתוך עם ישראל, כל אחד. כן, זה נכון. יש מחלוקת בתוך עם ישראל, איך מגיעים לשם? איך בעצם חווים, איך ממשיכים משהו מהחוויה הזאת? יש מי שחושב שבתאילנד אפשר להשיג את האור אין סוף, ממלא כל המציאות. אחד חולק עליו, אבל לא, זה בברזיל. אחד אומר בדרום אפריקה, אחד אומר לא צריך לנסוע רחוק. יש חומר. למה זה ממלא ולא מאיר? כי עוד הוא מאיר כל מציאות. רגע, לא, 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 זה. לא, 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 לא. לא לשאול עכשיו שאלות כאלה, זה בסוף אפשר, כי זה דברים, כל שאלה פה זה עם משמעות מאוד מאוד עמוקה, הדברים האלה. אז למעשה, אין פעולה שאדם עושה בעולם הזה, שהוא לא מכוון בעצם איך להמשיך מהמקום העליון הזה. אומר אחד מגדולי המקובלים, הרשש, אומר, הדרך היחידה להתחבר עם האור הזה, זה אך ורק על ידי תורה, מצוות והצדיקים. התקרבות לצדיקים. הם מלמדים אותנו בעצם את הדרך האמיתית איך להתחבר עם האור הזה לפי היכולת של העולם הזה. יש הרבה דעות, הרבה סברות, רעיונות וכן הלאה. אבל רק על ידי התורה והצדיקים אנחנו יודעים באמת איך מתחברים בעולם הזה. למה? כי היצר הרע הוא כל הזמן מבלבל בזה. הוא מבטיח לבן אדם. אני מבטיח לך, תבוא, יש לי עכשיו טיול, טיול חדש, לא היה אף פעם. היום רוצים לעשות טיולים לחלל. יש כאלה שרוצים לנסוע למאדים, לזה. יש שם טמפרטורה נוחה דווקא למאדים. יחסית לא זה. נעים שם למאדים. סלה, יש כאלה שרוצים, מתכננים לנסוע למאדים. באמת, זה... אז ראיתי צילומים של המאדים, אתם יודעים מה זה? סלם מדבר סערה, תעשה שבא, תלך שבא ברגל כמה קילומטרים, אתה למאדים, מה אתה רוצה לנסוע למאדים, מה יש שם? מדבר. רק שאין שם אוויר. לא, זה... שם גם אי אפשר לנשום. לא, עם בלונים. עם בלונים. הלכה למעשה, יש כל מיני רעיונות, איך זה. עכשיו, לפני כמה שנים סיפר לי מישהו שהוא היה בטוח שהוא מוצא את האור אין סוף בהודו. נסע להודו, מצא את האור אין סוף, כי הוא חזר שם בתשובה. אז הוא באמת מצא את האור אין סוף. אבל אמרתי לו, למה דווקא בהודו? מצא את החושך אין סוף. לא, דווקא הוא חזר בתשובה, אז הוא מצא. אבל באמת, אני אמרתי לו שהסברה שלו הייתה בגלל התיקון הכללי. מה זה קשור לתיקון הכללי? מזמור קופה, יודו לשם כי טוב, זה הודו, זה הסוד של הודו. ושם מגיעים לתיקון הכללי, הרבה מגיעים, לטוב ולמוטב מגיעים. אבל הנקודה היא שאנחנו לעולם מתגעגעים למקום הזה, ובוודאי שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו למציאות הזאת. כל תכלית העולם והבריאה והמאורעות זה שנחזור לשם, אבל עם המעשה שלנו, עם ה... פעולה שאנחנו עושים, נחזור לשם, זה יהיה כמובן שהשלמות שתהיה לעתיד לבוא יותר גדולה מהשלמות שהייתה לפני בריאת העולם, בגלל שעברנו דרך העולם הזה. ההלכה למעשה מזה, שנזכור ש... שנזכור, הלכה למעשה של הדבר, שמה שאנחנו מתגעגעים ולמה שאנחנו כוספים, שנזכור את הנקודה הזאת, אי אפשר להשיג את זה רק על ידי תורה, מצוות והצדיקים. והעצות של הצדיקים, הדת של הצדיקים. אין דרך אחרת, כי היצר הרע כל הזמן בא ואומר לנו, תשמע, מי איזה ברסלברים האלה, זה מבלבלים לך את הראש, המקובלים. אני באמת, בוא אליי, תראה שאני יכול לתת לך... לא, תראה, יש לי אור אין סוף גם כן, הוא גם טוען שיש לו אור אין סוף. צריך לדעת, שקרן ורמאי. מה? צריך לדעת, לא לשאול עכשיו, באמת זה לא נקודות פשוטות, זה נקודות מאוד עמוקות וכל נקודה היא שם בלבלת. זה עוד 5 דקות אפשר לשאול. הנקודה, זה מאוד חשוב. אז צריך פה, צריך הרבה התבוננות ותפילה על זה ושיחות חברים והתחזקות לדעת שאין מקום אחר שאנחנו באמת נמצא את עצמנו. אדם לא ימצא. הרי כל אחד מאיתנו, כל אדם, חיפש, הסתובב. משמיים גם מסובבים את האדם. בוא תראה, אולי פה, אולי פה, אולי פה. וראינו, היינו, לא, זה לא זה.
בלבלו אותנו, אמרו לנו שזה פה, לא, זה לא פה, עברנו הלאה, תחנה ב', ניסינו שם, גם לא פה, אמרנו תחנה ג', עבר, כל אחד עבר כמה בירורים. כל מה שאנחנו עברנו את הבירורים של לראות, שנבין פה עכשיו, בחיים שלנו בעצמם, נבין שאין שום דרך אחרת באמת למקום שאנחנו מחפשים, באמת מחפשים, אין מקום אחר. אבל העולם הזה מפתה, מבלבל, מאוד מטעה אותנו. אבל כל פנים ידיעה, קודם כל שיהיה לנו ידיעה איפה נקודת האמת, ועל זה צריך כמובן להתפלל וללמוד, הרבה התחזקויות של שיחות, של שיחות חברים. אבל לעולם אנחנו מחפשים בעצם את השעה, והיה משעשע עמה מאוד. היה משעשע מאוד, למה רבנו אמר בלשון הזאת, לא אמר משתעשע, אלא משעשע עמה. באמת יש בזה רמז גדול מאוד, שכתוב בכתבי רבנו ארי, שיש שתי מדרגות כלליות של תענוגים. זה נקרא שין עין נאורין אילאין, ויש שין עין נאורים תתאין. יש עליונים יותר, וזה גן עדן התחתון, גן עדן העליון, ולעולם תמיד המציאות תהיה, שנעלה לעליון, נעלה מעל העליון, תמיד יהיה תחתון ועליון חדש. עד אין סוף. תמיד יש עוד עלייה, תמיד זה מתחלק לשתיים, תחתון ועליון, ימי חול ושבת. בימי חול, יש הרבה נשמות של צדיקים, רוב הנשמות של צדיקים, בימי חול, הם נמצאים בגן עדן תחתון. בשבת, בקבלת שבת, כולם עולים בגן עדן עליון. יש חלות, יש עליות, אבל המילה משעשע, שורש המילה משעשע זה, שיש תמיד בבריאה שתי מדרגות, וזה, יש לזה משמעות מאוד חשובה לנקודה הזאת, שתמיד יש עוד לעלות בבחינה הזאת. אז זה היסוד הראשון שרבנו אומר פה בסיפור, זה הנקודה הזאת. קודם דיברנו קצת על העניין, על התעורר השאלה, התוועדת באיזה יום, והתעורר השאלה באיזה יום. אז אמרנו, זה יום בריאת העולם, אמרנו את זה באופן כללי. יש דבר מאוד מאוד מעניין בזה, בכוונה דילגנו על הדיוק של השאלה, עכשיו קצת נתמקד בנקודה הזאת. למעשה, אנחנו יודעים מהמקובלים, בעיקר מרבנו ארי, מגדולי התלמידים שלו, כמה תאריכים בבריאת העולם. בגמרא כבר כתוב, יש מחלוקת רבי יהושע, רבי אליעזר, האם העולם נברא בתשרי או בניסן. פעם דיברנו על זה, שלמעשה זה באמת לא מחלוקת, ואנחנו נלך לפי שיטת רבי אליעזר, זה גם השיטה המקובלת, שהעולם נברא בתשרי. מה זה נברא בתשרי? הדיוק שלו הוא לא נברא בתשרי. הקדוש ברוך הוא, יום הראשון של בריאת העולם היה קפה באלול. אז למה רבי אליעזר אומר בתשרי? כי יום שישי של בריאת העולם, שנברא האדם, היה א' בתשרי. אז שרבי אליעזר אמר, העולם נברא בתשרי, הוא התכוון, האדם נברא בתשרי. אבל באמת, יום ראשון של בריאת העולם היה בקפה באלול. יום שני של בריאת העולם היה כ"ו באלול, וכן הלאה. ביום שישי זה היה א' בתשרי. זה כבר כתוב בגמרא, בראשונים, דבר ידוע. רבנו ארי הוסיף על זה עוד תאריכים. איזה עוד תאריכים? עוד תאריכים שהיה בשבוע שלפני בריאת העולם. פלא, מה שהקדוש ברוך הוא מגלה לעם ישראל. אבל יש תאריכים שהיו בשבוע שלפני בריאת העולם. זאת אומרת שזה בעצם יוצא מי"ז באלול עד כף דלת באלול. אומר רבנו ארי, הוא מסביר, יש דבר שנקרא סוד שבירת הכלים. סוד שבירת הכלים זה בעצם ההכנה לבריאה. זה הכנה לבריאה. איזה מין הכנה היה בסוד שבירת הכלים? הכנת הרע והתומה בעולם היה בסוד שבירת הכלים. לאחר מכן, זה היה מיום ראשון, שבוע לפני בריאת העולם, זה יוצא י"ז באלול, עד כף ד' באלול, שזה שבת שלפני בריאת העולם. היה את התאריכים הזה, ורבנו גם אומר מה היה באיזה י"ז, מה היה בי"ח, מה היה בי"ט, כל יום ויום הוא כותב את הסדר הזה של התאריכים, רבנו ארי. ואומר כך, שהעניין של שבירת הכלים, כמובן, זה נושא מאוד עמוק בקבלה ללמוד. בכללות, מה זה המושג הזה? זה בעצם להכין בתוך העולמות הרבה תומה. הרבה תומה היה בימים האלה, בהכנה הזאת היה הרבה תומה. בכף ד' באלול,
נגמרו להישבר הכלים, והתחיל הקדוש ברוך הוא בעצמו לתקן עד א' בתשרי, הוא בעצמו תיקן. זאת אומרת, על זה נאמר, על זה חז"ל רמזו לנו את העניין הזה, במדרש הידוע, בורא עולמות ומחריבן. זאת אומרת, החורבן היה בנייה לפני י' ז' באלול, שאנחנו לא מדברים עליה, בי' ז' באלול היה חורבן, אחרי שהוא מחריב, מה הוא עושה? בונה מחדש. אז מכף ד' באלול, שזה לפני, בשבת שלפני בריאת העולם, עד א' בתשרי, הקדוש ברוך הוא תיקן את החורבן. אבל הוא לא תיקן את זה בשלמות. למה הוא לא תיקן את זה בשלמות? כי הוא השאיר עבודה לאדם הראשון. ואדם הראשון הוסיף, בגלל החטא, נוסף קלקול, ואנחנו מתקנים את זה עד ביאת משיח צדקנו. זאת אומרת, בכוונה, הקדוש ברוך הוא לא תיקן את הכל, הדברים האלה כתובים בעצם בספרי המקובלים. אז בואו עכשיו נסכם את התאריך. בי"ז באלול התחיל סוד שבירת הכלים, עד כף ד' באלול, שבת, נגמרו הכלים להישבר, באותו יום התחיל תיקון העולמות, הקדוש ברוך הוא תיקן את העולמות, בבחינת כתר העולמות, ככה זה נקרא, בבחינת כתר העולמות, ביום א' תיקן עוד כלי, ביום ב' של בריאת העולם, ככה תיקן עד יום שישי, לא תיקן בשלמות כדי לתת עבודה לאדם הראשון, לאדם הראשון ולנו, שהקדוש ברוך הוא, שהאדם לא זכה, מה קרה? אמר לו, כי ביום מוכלחה ממנו מות עמות, וגירש אותו מגן עדן. מתי אדם הראשון גורש מגן עדן? מתי הוא בעצם? ביום שישי. מה? ראש השנה. תאריכים. א' בתשרי נגזר הגזרה. נגזר הגזרה, אבל הקדוש ברוך הוא הסכים, האדם הראשון והשבת גם כן, ביקשו עוד חסד 24 שעות. הגירוש היה במוצאי שבת. באדם הראשון גורש במוצאי שבת. יש בשירי שבת, כתוב בירושלמי, מסכת ברכות בירושלמי, כתוב שהשבת גם ביקשה, הקדוש ברוך הוא גנז את האור בעקבות החטא. אז באה השבת בראשית, שבת ראשונה, שזה כבר איזה, מה התאריך שלה? בית תשרי. וביקשה מהקדוש ברוך הוא, תשאיר לכבודי עוד יום אחד את האור הגנוז. והקדוש ברוך הוא הסכים. זה היה בשירי שבת, אבל זה בסידורים של נוסח ספרד, או נוסח אשכנז, לא בספרדים, אלא בנוסח ספרד יש שיר, זה השיר הרביעי של בזמירות שבת, יש שם שיר עם הרבה בתים, כתוב שם, ואת חילית פני קונך ולא נתמן יום אחד למוצאיו. מה זה המשפט הזה? ואת שבת בראשית חילית פני קונך, ביקשת מהקדוש ברוך הוא שלא יגנוז את האור ולא נגנז יום אחד למוצאיו, והקדוש ברוך הוא שיר לכבודך עוד יום אחד. אז הגירוש היה אפשר לגבי חומש בראשית? מה אם אתה רוצה? חומש בראשית? כן, כן. נראה עכשיו דבר מפלאות תורתנו, ו קשור אנחנו אומרים את זה כי זה קשור לפרשת השבוע. אנחנו יודעים שהיה הפרשה, פרשת נוח, כל העניין של המבול, ובסוף לפני שהם יצאו מהתיבה, אז נוח רצה לבדוק האם אפשר זה? האם אפשר לצאת מהטבע? איך הוא בדק את זה? מה הייתה הדרך שלו לבדוק? מה? את העורב הוא שלח אותו לבדוק? אז בוא נקרא, נדייק פה. וישלח את העורב ויצא יצוב ושוב עד יבוש את המים מעל הארץ. לא כתוב בפסוק שהוא שלח אותו בשביל לבדוק, נכון? הפסוק השני, וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים מעל פני האדמה. ולא מצא יונה מנוח לכף רגלה, ותשב אליו אל התיבה. ויחל עוד שבעה ימים, היא חזרה. באותו יום, שלח אותה, חזרה. ויחל עוד שבעה ימים, ויוסף שלח את היונה מן התיבה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלה זית טרף בפיה. וידע נוח, כי קלו המים על הארץ, ויחל עוד שבעת ימים אחרים, ושלח את היונה, ולא יספה שוב אליו עוד. אז למעשה בוא נשים לב, יש פה בוא נתבונן בזה. בהתחלה הוא שלח את העורב, לאחר מכן הוא שלח את היונה.
כמה זמן משליחות העורב לשליחות היונה? שבוע. תגיד לי למה. לא, לא אמרתי כן או לא, אני לא... ויסף שבעת ימים וישלח את היונה. יפה, דיוק. אז בואו נשים לב. וישלח את העורב ויצא יצא ושוב עד יבוש את המים על הארץ, וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים. לא כתוב כמה זמן בין העורב ליונה. ולא מצא היונה מנוח לכף רגליו, ותשב אל התיבה, ויחל עוד שבעה ימים. מהמילה עוד שבעה ימים למדנו שבין השליחות הראשונה של היונה לשליחות של השנייה של היונה היה שבעה ימים, וכתוב בפסוק עוד שבעת ימים. אז מה זה עוד? על מה זה בא להגיד לנו עוד? שכמו שבין העורב ליונה היה שבעת ימים, ככה בין השליחות הראשונה של היונה לשליחות השנייה של היונה היה שבעת ימים. ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית טרף בפיה. חזרה. רגע, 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 שלא לשאול, לא לשאול, רגע, רגע, לא לשאול. לא לשאול, רגע, לא לשאול. אז בוא נשים לב, נדייק. יש פה שליחות של העורב. הוא מחכה, נוח מחכה שבעת ימים, שילח את היונה פעם ראשונה, ולא מצא מנוח לכף רגלה, חזרה לטבע. חיכה עוד שבעה ימים, שלח פעם שנייה את היונה, ותשב אליו לעת ערב, ועלי זית טרף בפיה. רגע, רגע. ויחל עוד שבעה ימים, שימו לב, זה שליחות שלישית של היונה, רביעית במספר השליחויות, שלישית של היונה, ויחל וישלח עוד שבעה ימים, ולא יספה שוב לעבוד. זהו. ואז הוא ידע, וידע שאפשר לצאת כבר מזה. זה הסימנים שידע לצאת מן הטבע. יש שאלה, יש שאלה, שעושה כל מפרשי התורה שואלים אותה, מה עם התאריכים? מה התאריכים של המבול של היונה? אז קודם כל צריך לדעת, זה כבר תלוי למחלוקת בגמרא. אמרנו שיש מחלוקת בגמרא מתי נברא עולם, בניסן או בתשרי. רוב החשבונות, רוב הראשונים, רוב המפרשים, אמרנו עושים את זה לפי דעת רבי אליעזר, בתשרי נברא עולם. לפי דעתו של רבי אליעזר יש שתי מסלולים, שתי דרכים לחשב את התאריכים. פה זה קשור למחלוקת בין רש"י לרמב"ן, בין רש"י לרמב"ן. למעשה מה שרש"י אומר זה דעת חז"ל, והרמב"ן מביא ויודע שהוא לא יכול לחלוק על חז"ל, רק אומר הרמב"ן כותב, הוא אומר, ואני אראה לכם שיש גם עוד דרך לפרש את הסדר של התאריכים של כל המבול מתחילתו ועד סופו. הדרך העיקרית, זאת אומרת שאנחנו רואים רוב המפרשים בכמה מקומות בחז"ל רואים את זה, זה כפי שרש"י אומר, לפי דרכו של רש"י. רש"י אומר, הוא עושה חשבונות, זה מי שרוצה, יש את בפירוש של רש"י יש את זה, זה קצת מורכב, צריך לעמוד על כל הפירוט הזה, אבל מה יוצא? יוצא לפי רש"י, שמתי הוא שילח את העורב? ביוד באלול הוא שילח את העורב. תאריך שליחת העורב זה היה ביוד באלול. יוצא לפי זה, מתי הוא שילח את היונה? אמרנו שבין העורב ליונה שבעה ימים. י"ז באלול הוא שלח פעם ראשונה את היונה. מה כתוב בתורה? מה כתוב? ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. אין מנוחה. תוהו ובוהו. ויחל עוד שבעה ימים. מי י"ז באלול עוד שבעה ימים? מתי זה יוצא? כף ד' באלול. מה כתוב בכף ד' באלול? ואתה שב לעת ערב והנה עלי זית טרף בפיה. וזה תיקון, לפי הקבלה זה תיקון של כתר העולמות. עוד שבעה ימים הוא חיכה, מה יוצא עכשיו עוד שבעה ימים? א' בתשרי או ב' בתשרי, יש פה לדיוק, זה לא כבר משנה. וישלח את היונה ולא יספה עוד לשוב, הגירוש מגן עדן. שימו לב איזה דיוק יש פה בתאריכים האלה, בדיוק לפי סדר התאריכים של העורב ושל היונה. התאריכים של העורב ושל היונה זה לפי סדר כל השתלשלות ובריאת העולמות. ובאמת, זה מה שאמרנו, זה טיפה מן הים. אפשר להיכנס עוד ועוד לנקודה הזאת. ביוד זין באלול התחיל שבירת הכלים, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, זה שבירת הכלים, הנקודה הזאת. מה כתוב? שהיונה זה הבת מלך, זה השכינה, זה נשמות ישראל, וכתוב, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. מי יכול למצוא מנוחה בתוהו ובוהו ובחושך? אין מנוחה בעולמות. הכל זה תוהו ובוהו. אז עכשיו הוא מחכה עוד שבעת ימים, ושלח אותה פעם שנייה בקו ד' באלול. רבנו הרי מסביר שבקו ד' באלול הייתה שבירה, נגמרה השבירה, ואז התחיל מיד התיקון. התיקון נקרא בבחינת תיקון כתר העולמות.
ומה כתוב פה? ותבוא אליו היונה ליתר, והנה עלי זית טרף בפיה. מה זה עלי זית טרף בפיה? בפשטות, זה בפשטות, בפשטות זה הביאה לו עלי זית, נכון? כמה שאלות יש פה על הדבר הזה. כשאנחנו אומרים עלי זית טרף, המילה טרף, מה הכוונה? מה זה לטרוף? קלפים טורפים אותם. בסדר, אבל זה... אוכל. מה? אוכל. סוג של אכילה, נכון? שם. יפה, עכשיו ככה. היונה היא זכר או נקבה? נקבה. ומאיפה אתה יודע את זה פה? ותבוא ולא ויבוא. א', נקבה. בפיה, לשון נקבה. שטרף זה לאכול. אולי קצת בצורה לא... בכוח, לא משנה. אבל אם זה נקבה, איך היה צריך להיות כתוב? והנה עלי זית טרפה בפיה או טרף בפיה? אפשר להגיד גם ככה וגם ככה. כן, למה? למה? נשמע כאילו הורים בפיה. לא, לא, זה היונה, זה כתוב. אתה בוא אליו, היונה להתערב והנה... הורים טרף, נשמע את זה בפה. בסדר, זה לא... כתוב עלי טרף בפיה. הטרף זה הפעולה. כן. זה פעולה. טרף זה זכר או נקבה, זה לשון זכר או נקבה. ובלשון נקבה איך אומרים? טרפה. טרפה. אבל למה אתה אומר שזה פה? זה שם תואר לעלי זית. לא. זה טעות, זה טעות. כל המפרשים עומדים על זה, על הנקודה הזאת, זה פועל שהיונה תפסה. אם לא תגיד אכלה, תפסה את זה בפיה. תפס בפיה, תפסה בפיה. זה גם רש"י וכל המפרשים מביאים את זה. רגע, לא רק זה. שנייה, לא רק זה, רש"י אומר טרף בפיה, רש"י קשה לו, כבר רש"י מתקשה בקושייה הזאת. רש"י מה אומר? אומר אני שזכר היה, אומר לך זה היה יונה זכר. ועכשיו אם אתה אומר שזכר אתה צריך להגיד, אז מה כתוב בפיה? צריך לתרץ את זה. רש"י אומר, מביא ראיות שלפעמים קוראים לי יונה זכר, לפעמים נקבה. בסדר, זה פירוש אחד. רש"י תרץ לנו המילה יונה לפעמים זכר לשון נקבה, אבל קודם כל נבין מה השאלה, מה רש"י והמפרשים התקשו פה, שמצד אחד כתוב במפורש לשון נקבה, ותבוא ובפיה, זה לשון נקבה, מצד שני כתוב, במקום המילה טרף, תפס, כמובן, תפס בפיה, זה היה זכר. הנה רש"י אומר, אומר אני שזכר היה, בגלל הקושיות האלה רש"י אומר זכר היה. רגע, לא, קודם כל נשים לב מה, למה רש"י וכל המפרשים שואלים את זה, למה בכלל לדון שזה היה זכר? מאיפה הגענו לדון בזה שזה היה זכר? בגלל המילה טרף. המילה טרף זה או אכל, אבל יותר מדויק תפס. זאת אומרת שתבוא היונה לעת ערב, תפס בפיה עלי זית. אז מה היה צריך להיות כתוב? איך היינו מצפים שיהיה כתוב? בפיו. או בפיו או תפסה בפיה. איך שלא יהיה, תסדר את זה. זה רש"י מתקשה בזה מיד בקושייה הזאת. אבל על כל פנים, אנחנו רואים שיש פה עניין של זכר, עניין של זכר ועניין של נקבה. הזוהר הקדוש פרשת שלח לך, מספר סיפור, סיפור מופלא. לפני שנים ראינו את זה, ואיזה יום אחד הרב התקשר אליי, והיה בחוץ לארץ, הוא דיבר איתי ואמר לי, יש זוהר בפרשת שלח לך, ואין, בכל הזוהר אין מעשה כל כך נפלא כמו הזוהר. שם הזוהר אומר, פשוט שלח לך הזוהר, כתוב שמה, שיהיה זמן שמשיח צדקנו יתגלה וידרוש דרשה בגן עדן. יהיה, כל הנשמות יהיו, וזה יהיה משהו, התענוג והשמחה והאושר שיהיה בדרשה של המשיח אין לשער, ואז הוא יעלה על בימה גדולה בגן עדן, וכולם יבואו לשמוע את הדרשה שלו, ואז כתוב ככה, ואז אומר הזוהר בלשון הזאת, ועכשיו נגלה את סוד היונה, שאיש לא ידעה ולא גילו אותה מימי קדם. ככה אומר הזוהר הקדוש. אומר, היונה זה סוד של מלאך קדוש. מה תפקידו? מה תפקידו של המלאך? של היונה, של המלאך? זה בשעה שהמשיח צדקנו יבוא לדרוש את הדרשות בגן עדן, זה יהיה אחת לכמה זמן. אז היונה, היא טסה, עפה, לאיזשהו איכל נסתר בגן עדן, שלא נפתח מבריאת העולם, עוד לא נפתח האיכל הזה, כמו איזה, נגיד איזה, שם כתוב איכל, משהו סגור, והיא תפתח את היונה, תפתח את האיכל, ובהיכל הזה מזומן ומחכה מבריאת העולם הכתר של המשיח. והיא תיקח את זה בפיה,
היונה, או הוא, או היא, או הוא, אלא, איך מגדירים את זה? תיקח את זה בפיה, ותבוא ותשים את זה על הראש של המשיח, את הכתר הזה. אבל, והכתר לא יישב ממש על הראש, אלא ירחף מעל הראש של המשיח, ויצא אור עצום לכל הנשמות מהאור הזה. וזה, אומר הזוהר הקדוש, וזה סוד עלי טרף, עלי זית טרף בפיה. ועל פי זה מיישבים עכשיו לשון זכר, לשון נקבה וכן הלאה. זה דברי הזוהר. עכשיו נראה לפי דברי רבנו הארי. לפי דברי רבנו הארי, אמרנו שבקו ד' באלול, שזה על זה נאמר הפסוק הזה. ותבוא אליו היונה להתערב ונה עלי זית טרף בפיה, זה הולך על קו ד' באלול, לפי החשבון העיקרי. ורבנו הארי אמר, מה קרה לפני בריאת העולם בקו ד' באלול? באותו יום הסתיימה שבירת הכלים והתחיל לתקן את העולמות. ואומר רבנו הארי, ומה תיקן באותו יום? כתר של עולם האצילות. שימו לב את הקשר בין כתר של עולם האצילות לכתר של המשיח שכתוב בזוהר הקדוש, שהכל בעצם שורשו מלפני בריאת העולם כבר. הקדוש ברוך הוא הכין את כל זה, וכל זה התורה רומזת לנו במעשה היונה והעורב. עכשיו זה הסוד, קצת להתבונן בסוד היונה. אז מה זה העורב? מה זה השבוע של העורב? השבוע של העורב, מה זה העורב? העורב זה דוד. מה? משנה דוד. אז יש... מה? העורב זה היה גיבור שהיה כל כך הרבה זמן מחוץ לאונייה, ועוד טרף והביא לה את העלי זית. והחדק שהם... זה מרומז גם לאליהו הנביא. בואו ניתן לרב. העורב והעונה. ידעו, רש"י אומר, והעורב, והשלח את העורב והיצא יצאו ושוב, הולך ומקיף סביבות הטובה, התורה. ולא הלך בשליחותו. רש"י מפרש, הוא שלח אותו. והוא לא הלך בשליחותו. רגע, רגע, שנייה, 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 שנייה. שנייה, שנייה, שנייה. אמרנו שזה י' באלול. אל תגידו כלום. זה היה בי' באלול. רש"י אומר, הוא שלח את העורב. לא כתוב שהוא שלח. בעצם רש"י אומר, מאיפה רש"י לומד שהוא שלח את העורב? וישלח. מהמילה וישלח, זה לשון של שליחות. חז"ל אומרים שהוא גירש אותו מהטבע. אז יש לשון שהוא שלח אותו, ויש משמעות שליחות, ויש משמעות שהוא גירש אותו מהטבע. לפי שהוא שלח אותו, מה רש"י אומר? לא הלך בשליחותו. סירב לשליחותו. למה? למה לא הלכת בשליחותו של זה? חשד בו. מה חשד בו? שהיה חושדו על בת זוגו. מישהו יכול להבין בכלל את המשמעות של הדברים האלה? שהעורב יחשוד בנוח על בת זוגו? זה נראה בכלל איזה בעיה נפשית זה. מה, איך זה יכול להיות בכלל כזה דבר? על בן אדם בעורבת. מה? מה, מה, איך זה בכלל קשור בכלל הנקודה הזאת? איך אתה יכול בכלל לחשוד את נוח על בת זוגך? ולפי על המשמעות שהוא גירש אותו מהטבע. למה גירש אותו מהטבע? למה נועד גירש אותו מהטבע? בפשט כתוב כי הוא שימש בטבע והיה אסור. היה אסור לשמש בטבע, בגלל שהוא שימש, הוא כעס עליו, גירש אותו מהטבע. בגלל הדבר הזה. והעורב אמר, למה אתה מגרש אותי? בגלל שזה, בגלל שאתה חשד אותו על בת זוג, כי בכל אתה רוצה את הבת זוג שלי. זה נשמע מאוד מאוד תמוע הדבר הזה. והעורב יצא ויצא ושוב. יש ספר שנקרא ספר הקרניים, זה מתקופת הראשונים, מקובל מאוד מאוד גדול מתקופת הראשונים, שהספרים שלו, יש לו ספר הקרניים, יש לו עוד ספר, שכמעט אין מילה שאפשר להבין שם, בספר הזה. והיה אחד מהצדיקים הגדולים, קראו לו רבי שמשון מאוסטופול. הוא נהרג על קידוש השם, היה מקובל אלוקי. לפני 300 שנה, יש לו ספר שנקרא דן ידין, מחנה דן, והוא עושה שם מאוסטופול, והתפללתי עד כדי דמעות שהקדוש ברוך הוא יאיר את עיניי לפרש את ספר הקרניים. ובאמת הראשון שפרש את ספר הקרניים זה היה הרבי שמשון של מאוסטופול, אחר כך כבר הוא פתח. ברגע שהוא פתח את הפתח, אז כבר יש הרחבה בדבר הזה. וכתוב שם בספר הקרניים, הוא מתחיל את זה, הרוב עבדך לטוב, זה סוד דוד המלך וסוד העורב. ככה הוא כותב שם. אז רבי שמשון של מאוסטופול ועוד שאר המפרשים פותחים קצת את הנושא הזה. ומסבירים שהכל... תיקון עולם האצילות, אם מבחינת מחריב ובורא, זה מי' ז' באלול. כמו שאמרנו,
שבוע של שבירת הכלים, אחר כך הבנייה, אבל רמז מאוד גדול בעניין העורב, שיש דבר שקודם לעולם האצילות. וזה שבע מדרגות, זה נקרא, בלשון המקובלים, זה נקרא שבע מקיפים של עולם האצילות, זה נקרא בעולם האחודים, העולם האחף, יש לזה כל מיני מושגים, עולם אדם קדמון, זה מדרגות שקדמו לעולם האצילות, והשליחות של העורב מרמזת על השבע מדרגות האלה, שבע מקיפים האלה שקדמו לעולם האצילות. מה השייכות שלנו, ולמה לנו לדעת מזה? אם זה דברים כבר נסתכלו. אומר, כתוב הרבה ספרים, אבל בעל התניה, יש לו פירוש על החומש תורה אור, הוא אומר, ויש לנו עבודה גם במקיפים האלה. גם במקיפים של עולם האצילות. והוא מסביר שעשיו היה הנשמה שהיה מיועדת, אם הוא היה בוחר בטוב, במסירות נפש, הוא היה מיועד לתקן את השבע מקיפים של עולם האצילות. כאשר עשיו בחר ברע, וקלקל והשחית, יעקב ידע את זה וקנה ממנו את הבכורה. מה זה הבכורה? בפנימיות תיקון שבע המקיפים של עולם האצילות. ואז למרות שבהתחלה זה לא היה הייעוד של יעקב אבינו, אבל אחרי שהוא ראה מה שעשיו עושה, הוא קנה מזה וזה עבר לעם ישראל. איפה זה בא לידי ביטוי? באיזה ענף בעם ישראל צריך לתקן את הבחינה הזאת? הרוב עבדך לטוב, סוד התיקון של השבעה ימים של העורב, זה דוד המלך אומר, הרוב עבדך לטוב, כי עליי מוטל התיקון הזה. לכן, עשיו הוא אדמוני, ודוד הוא אדמוני. ויצא הראשון, הנה הוא אדמוני, והנה הוא אדמוני. והבחינה של האדמוני, זה העבודה של השבע מקיפים, של תיקון של עולם האצילות. אומר בעל התניה, בספר תורה אור, אומר, יש פה שתי מדרגות ושתי מסלולים, כלליים של תיקון. אחד זה לתקן את עצם עולם האצילות, ואחד זה לתקן את השבע מקיפים של עולם האצילות. ויעקב אבינו, בשעה שהוא היה 20 שנה היה בחרן, שנתיים בדרך, סך הכל 22 שנה, ויעקב אבינו, הרבנו הרי אומר שהקדוש ברוך הוא גילה לו, תיקנת את כל עולם האצילות. השורש שלך זה עולם האצילות, תיקנת אותו לגמרי. מה נשאר לתקן? את השבע המקיפים של עולם האצילות. אומר בעל התניה, וזה סוד שיעקב אבינו השתחווה שבע פעמים לעשיו, כדי למשוך ממנו בעצם את המקיפים של עולם האצילות. בגלל שהשורש שלך היה לתקן את זה, הוא רצה לקחת את זה ממנו, לא בגלל שהוא לא רצה שהוא יעשה את זה. אם הוא היה עושה את זה, הוא היה שמח, אבל הוא לא עשה את זה. אז ממנו היה צריך להמשיך את זה ממנו, את השבע המקיפים של עולם האצילות. וזה הסוד של השבע פעמים שהוא השתחווה לעשיו, ואז זה נמשך הכל לעם ישראל, וזה התגלה בבחינה של דוד המלך. מסביר בעל התניה, מה ההבדל בין תיקון המקיפים ותיקון עולם האצילות? אומר, תיקון עולם האצילות זה התורה והמצוות, ויעקב אשתם יושב אוהלים. זאת אומרת, כשאדם לומד תורה, אדם מקיים את המצוות, אדם מתפלל וכן הלאה, בזה כל אחד את החלק הפרטי שלו עוסק בתיקון עולם האצילות. אבל המקיפים של עולם האצילות הם מחוץ גדרי התורה. מה זה בעצם המקיפים? ועשיו איש שדה, איש יודע צייד. תיסה החוצה, תלך לשדות, תתחיל לעבור את כל ההרפתקאות של העולם הזה, וזה לפעמים נעים, לפעמים לא נעים, לפעמים מצליחים, לפעמים לא מצליחים, עולים, יורדים וכן הלאה. והעיקר, איך מתקנים את המקיפים? שאדם מכל מקום שבו הוא נמצא, הוא צועק לקדוש ברוך הוא. אל תעזוב אותי במקום שבו אני נמצא. זאת אומרת שגדרי התורה, סדר התורה, זה על ידי התיקון, זה מתקן את עולם האצילות. אבל גדרי תיקון העולם, מעל עולם האצילות, זה רק הצעקה שהאדם היהודי צריך לקדוש ברוך הוא, לא יודע מה הולך איתי וכן הלאה. רבנו אומר את זה בליקוטי מרן, תורה י"ב, חלק שני, אז רבנו אומר, סוד המאמר הסתום. מה זה סוד המאמר הסתום? ומי שנפל למקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, ומשם הצועק ומתגעגע לקדוש ברוך הוא, זוכה להשיג את בראשית מאמר סתום. מה זה בראשית מאמר סתום? בספרי המקובלים, זה סוד השבע המקיפים של עולם האצילות. אז למעשה כל זה, בקצרה מאוד, זה נמצא פה. לכן, העורב, מצד הרע שבבירור העורב, זה עשיו, זה קליפת עשיו. מצד הטוב שבבירור העורב, הרוב עבדך לטוב, סוד העורב. זאת אומרת, לכן דוד המלך, כתוב בזוהר הקדוש, הוא סוד העורב לטובה, שזרקו אותו כל פעם מהתיבה.
הוא גורש מהטבע. הוא חזר בסוף לטבע? כתוב, יצור ושור, הוא הלך, זה סימן שהוא חכם. רש"י, רגע. לא, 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 רגע, שנייה, הוא צודק, שנייה. לא, רש"י אומר מפורש, הולך ומקיף את התיבה. הוא לא נתן לו להיכנס לתיבה. אז כתוב, ראיתי, במפרשים של ספר הקרניים, מסבירים שלמה נוח לא נתן לו להיכנס לתיבה. אמרנו, פשט, אמרנו כמה פירושים פשוטים, על פי הפשט. אומרים, ראיתי דבר נורא, כתוב, שנוח ראה, ששורש העורב זה עשיו, וראה בנבואה איזה צרות הוא הולך לעשות לנו בדורות האחרונים, וגירש אותו מהטבע, כשכוונתו הייתה להחליש את כוח עשיו בדורות האחרונים, שלא יוכל לצייר את עם ישראל יותר. וכל זה היה בכוונת נוח. כתוב בגמרא, בבא קמא, לא לחינם באה זרזיר אצל העורב. זרזיר זה קליפת ישמעאל, עורב זה קליפת אדום. אז למעשה, בימים האלה, מיוד באלול, יוזיים באלול, שזה סוד העורב, זה ההקפות של העורב, זה השבע מקיפים. רש"י אומר, תזכרו כמה זה מדויק פה, כל מילה. רש"י אומר, והעורב יצוב ושוב. מה זה יצוב ושוב? מדויק, מה זה הכוונה יצוב ושוב? מה זה? רש"י אומר, הולך ומקיף סביבות התיבה. התיבה זה עולם האצילות, והוא עושה הקפות, השבע מקיפים של עולם האצילות. מה המהות של העבודה? עורב בבחינת טוב, עורב בבחינת רע. מגרשים את האדם מהקדושה, ואז הוא נופל לקליפת עשיו, שזה העולם הזה, רצונות העולם הזה, הצלחות העולם הזה, תאוות העולם הזה. ודוד המלך מה עושה? כל פעם שגירשו אותו. הזוהר אומר, גירשו אותו. לכן העורב נרמז בדוד. מה הוא היה עושה? צועק. היה צועק כמו עורב, ככה כתוב הזוהר. דוד היה צועק כמו עורב, ולכן הבחינה של השבע מקיפי, זה בחינת העבודה שזורקים את האדם מחוץ לקדושה, זה כואב לו, והוא צועק לשם, למה אתה זורק אותי? למה אתה משליך אותי? למה אני צריך להגיע למקומות האלה? הכאב הזה זה תיקון של השבע מקיפים. זאת אומרת, התיקון של עולם האצילות, שזה סוד היונה, שכל ההכנה נרמז מי"ז באלול עד א' בתשרי, כל הסדר הזה שאמרנו, בורא עולמות ומחריבם ובורא אותם, זה הבחינה של היונה. זה התיקון הסטנדרטי. אבל התיקון של השבע מקיפים כבר נרמז בעניין של העוז. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.